אז אנחנו בפרק ו', לפני שבועיים היה לנו שיעור, והתחלנו את פרק ו', והתחלנו לגעת ביחידה הכי לא זוגית. מה זאת אומרת? התחלנו לדבר על הנפש הבהמית, ואמרנו שפרק ו', ז' וח' מתעסקות עם אותה נפש שנייה, עם אותה נפש ראשונה בעצם. היא זאת שמנהלת אותנו וחיה איתנו ומלווה אותנו ודואגת להיפגש איתנו רוב היום אנחנו איתה, והיא נפש לא זוגית. ולמה הגדרנו אותה כנפש לא זוגית? כי זו בעצם נפש שרואה את עצמה. היא רואה את הצרכים שלה. היא רואה את האני. השליחות שלה זה מה אני רוצה, מה אני צריכה. והסברנו שאנחנו העם היהודי שזכינו לקבל את הפיצול הזה, שזכינו לקבל גם נפש אלוקית וגם נפש בהמית, כי אנחנו בעצם רוצות לאחד שני כתבים. למה כתבים? כי לכל אחד מאיתנו יש גוף. גוף גשמי כמו לכל אדם בעולם. אבל בנוסף לגוף הגשמי, קיבלנו נפש אלוקית, תודה רבה. ואותה נפש אלוקית, היא נפש של חיבור. היא אותה נפש שמחברת אותנו לקדוש ברוך הוא, אבל היא גם מחברת אותנו בין אדם לשני. היא עוזרת לנו לראות את השני, להרגיש את הצורך שלו, להיות באמת קשובה אליו. הנפש האלוקית היא בעצם נפש זוגית. היא לא נפש שרואה מה אני רוצה, מה אני צריכה, מה עכשיו. אתם רואים ילד קטן, הוא רוצה עכשיו גלידה, הוא רוקע ברגליים, הוא משתולל, הוא עכשיו, כאן ועכשיו, כלום לא מעניין אותו. כי זה מה שאני רוצה, אח שלי קיבל גלידה, ואני לא, זהו. גם אנחנו הרבה פעמים מתנהגים בדיוק כמו אותו ילד קטן, שרוצה את הגלידה כאן ועכשיו. אז התחלנו להיחשף לנפש הבהמית, ללמוד אותה, להכיר אותה, והיום אנחנו נרצה יותר ויותר להתעמק איך אנחנו מתמודדים איתה, מה אנחנו עושים איתה ומה היא אומרת לנו. אז כשאנחנו מדברים על נפש אלוקית ונפש בהמית, אנחנו מדברים על אותם שתי זהויות שנמצאות פנימה, ולכן אנחנו הרבה פעמים מאוד מבולבלים. למה אנחנו מבולבלים? כי אנחנו באמת רוצים זוגיות, באמת רוצים לעשות מה שהשם רוצה, באמת, זה לא שקר. את רואה אישה שיכולה לבוא אליי ולבכות, אני רוצה לשמור שבת, והיא הכי אמיתי שלה. וכאילו היא יוצאת מהחדר, וזה נמחק. מה, היא בלבלה לי את המוח? לא. היא לא בלבלה לי את המוח. באמת, הנפש האלוקית שלה רצתה את הטוב. אבל באותו רגע, הנפש הבהמית מתחילה לשחק את המשחק שלה. ואנחנו נלמד את המשחק הזה שקורה לנו בתוך הגוף, ולפעמים הוא די מבהיל אותנו. כאילו, מה קורה לי בפנים? מה קורה לבעלי? סתם אתמול הוא הבטיח הבטחות? אתמול הוא הבטיח, הוא בכה, לא יקרה יותר, לא יהיה יותר. למחרת בבוקר, כאילו, מה אתמול עשית לי? משחק? מה בלבלת את המוח? לא. הוא לא בלבל את המוח. באמת באותו רגע יש מצב שהנפש האלוקית שלו פעלה בו לחיבור, לקשר, להיות שם. באמת הילד שלך אמר לך, לא אמא, אני מהיום הולך לבית כנסת, אני אתפלל. ולמחרת בבוקר הוא שכח. והמשחק הזה, זה משחק החיים. זה באמת המשחק שמתיש אותנו.
אנחנו יכולים לראות פתאום את הבעל מתבלבל, לא יודעים מה הוא רוצה, ואז הוא מתאפס, ושוב הוא מתבלבל. והרבה פעמים נשים מאוד מתעייפות מזה, כי זה מאוד מבלבל אותם. אז מה אתה רוצה? שיגעת אותי. עכשיו אנחנו רואים את זה אצל ילדים מתבגרים בכמויות, אבל גם אצל אנשים מתבגרים. כי כולנו מתבגרים ומתבגרים ומתבגרים כל החיים. וזה מדהים שכשאנחנו מבינות את זה, ולפעמים גם אומרים לילד, אפילו לילד הקטן, זה לא אתה לא רבת עם אחותך, אתה לא דיברת עכשיו לא יפה, זה היצר הרע שלך. מה אנחנו מתכוונים שאנחנו אומרים את זה? ובאמת לא אתה. משהו יתגבר עליך. הרע הזה שנמצא בתוכך והוא נמצא גם בי. הוא יתגבר עליך, אבל אתה באמת רוצה טוב, אתה באמת רוצה להסתדר עם אח שלך. אז זה מתחיל בגיל קטן, וזה ממשיך לגיל גדול, ויש אנשים שכאילו הם לא קונים את זה. מה הם אומרים? סתם הילד עושה הצגות, את יודעת איך הוא מתנהג בבית? את יודעת איך הוא מתנהג בבית ספר? לדוגמה, הפוך? לא, הילד שלנו מפוצל, ואני מפוצלת, ואת מפוצלת. כי יש בנו שני צדדים, שתי זהויות מאוד דומיננטיות. מאוד דומיננטיות. זה לא אחד גדול, אחד קטן, זה שניהם חזקות, עוצמתיות ומנהלות אותנו. אנחנו צריכים היום ביחד להתחיל ללמוד איך מתמודדים עם הדבר הזה. מה עושים איתו? כדי שאנחנו באמת ניתן לנפש האלוקית שלנו, לנפש הזוגית שלנו, לנפש שרוצה חיבור, לנפש שרוצה אמת להתחיל לפעול ולהיות היא. מה יעזור לה? לבטא את עצמה בצורה הכי טובה שיש. אז בשיעור הקודם, העלינו כמה שמות שקראנו לאותה נשמה. חבל שהמצגת שלנו לא עובדת, זה היה עושה לכם קצת סדר, אבל אני אחזור על זה כשהמצגת תעבוד. דיברנו על זה, על מינוחים שונים שבעל התניא בפרק ו' משתמש. ואמרנו שהמינוח, הדבר הראשון שדומיננטי בנפש הבהמית, מה היא? שהיא מאוד רגשית. הרגש שלנו שמנהל אותנו הוא פחות שכלי, כי בדרך כלל מה שמנווט את הנפש הבהמית זה הרגש. היא משתמשת בשכל לשירות הרגש. השכל שאנחנו משתמשים בו במהלך כל היום, הוא בהתאם לרגשות שלנו. בא לי עכשיו גלידה, אז השכל שלי יתחיל להפעיל מה אני צריכה לעשות כדי לקנות גלידה. איפה יש את הגלידה שאני רוצה, את מי אני אשלח לשם, ואת מי יביא לי את הגלידה. זאת אומרת, השכל שלי ישמש כמנוע לרגש. אבל מה הניע אותי? רגש. גלידה זה טוב. הבעיה כשזה מגיע לדברים אחרים. אבל זה החיים. נשים בכלל, אנחנו אלופות הרגש, ואנחנו בעצם מנהלות גם את הבית שלנו עם הרגש הזה, והרבה פעמים אישה עם כל הדיפלומטיה שלה, מה שהיא באמת רוצה ברגש שלה, היא מנווטת את בעלה. נכון? מכירות את זה? היא איכשהו מנהלת את העניינים עם הרגש שלה, ואיכשהו השכל שלו עובד יחד איתך, והם נופלים בפח. זה פשוט עובד. נשים הן אלופות הרגש, וגם יש להם את הדיפלומטיה הזאת להגיע לנפש של הבעל, מי שבאמת למדה את הטכניקות וצריך ללמוד את הטכניקות. כי ברגע שאת לומדת את הטכניקות, זה אומר שאתם מתחילים לשדר על אותו גל, ואנחנו נדבר על זה. מה זה? גילית לויטלי את הסוד. איי. עכשיו הוא מקשיב לכל השיעור, זה קצת בעיה. תודה רבה יצחק, באמת, פה שזה יוקלט, זה יהודי צדיק, שהגיע עכשיו מרוב הג' כדי שזה יעבוד לנו, אז תמחאו לו כפיים. כי הוא רק כשאנחנו נצייץ שצריך עזרה, יצחק מתייצב. זה פשוט אין מילים, באמת, השם יברך אותך. אז נקדיש את השיעור הזה לזכותך, שיהיה לך בריאות וכוח, ובעזרת השם הרבה נחת, ובטח השכר משמיים, זה ברור.
אז אנחנו אמרנו שהנפש הבהמית היא נפש רגשית, היא מאוד מלאה ברגש, העוצמות שברגש מנהלות את הנפש הבהמית, ודיברנו בשבוע שעבר, לפני שבועיים, שהנפש הבהמית מכונה בפרק ו' בתניא, סיטרא אחרא. זוכרות? מה זה סיטרא אחרא? מה אמרנו זה סיטרא אחרא? צד אחר. מה זה צד אחר? אמרנו שבקשר שלנו לקדוש ברוך הוא, יש שני צדדים, וקיבלתי הרבה שאלות, ואני כל כך נהנית לקבל שאלות כאלה בפרטי, אתם לא יודעות איזה נחת זה עושה לי, כשאני רואה שמישהי יושבת ומתעמקת בשיעור, ואחר כך באה ושואלת שאלות, אז על השיעור שעבר קיבלתי הרבה שאלות, זה עשה לי עונג. אני אומר לכם, דיברנו שהסיטרא אחרא, שכשאנחנו עושות משהו בחיים, או שזה קדושה, או שזה יונק מצד אחר, זה לא קדושה. אין משהו באמצע. והרבה שאלו, מה זאת אומרת? אין משהו אפור? מה זאת אומרת? אז אנחנו רגע נרד לזה ונצלול גם לתשובה הזאת, אבל לפני כן אני רוצה להסביר עוד מושג. בפעם הקודמת הסברנו שסיטרא אחרא, דבר שאת עושה ברגע שאת מתחתנת, ברגע שאת במערכת יחסים שדורשת ממך כך ותן, יש איזו מערכת יחסים שנוצרה, או שאת עושה דברים למען הקשר, או שזה לא למען הקשר. אין משהו באמצע, מה זאת אומרת? אישה שהיא נשואה, והיא נמצאת בקשר, כל דבר שהיא עושה למען הבריאות שלה, למען ההצלחה של הבית, אבל בראש שלה זה למען הבית, למען הקשר, אז היא נמצאת עם הפנים לתוך הקשר. זה אומר שזה צד הקדושה. לבריאות. ברגע שאני עושה דברים, מה זה צד אחר? זה שאני אומרת, יש בית ויש אותי. והרבה אני שומעת את הקולות האלה. איפה אני? איפה אני? ודיברנו הרבה בשיעורים, שאני לא רוצה לראות את אף אחד נעלמת. את אף אחד לא נמצאת. שקשר זוגי חייב להיות לך מקום ומקום בריא. אז מה זאת אומרת? איך אני משמרת קשר? כשיש לי מקום, יש לך מקום, אבל אנחנו אחד למען השני, ובואו תראו לאיפה אנחנו הולכות. בא בעל התניא ומביא לנו בפרק ו' מושג חדש. ערב טוב. ולמושג הזה קוראים קליפה. בנות, קליפה זה דבר טוב או רע? טוב. טוב. יש פה גם... מיותר. רע. גם וגם. מה אתם אומרות? קליפה זה טוב או רע? רע. כן, על הפרי. הקליפה שומרת עלינו. אוקיי. אז בנות... סתם יש קליפה. בנות, בואו ניקח דוגמה של קליפה מפרי. ואם אני רוצה לקחת מפרי שהקליפה שלו דומיננטית למה שאנחנו צריכים בשיעור שלנו, אז אני אקח את האגוז. אגוז, למה אנחנו לא אוכלים בראש השנה אגוזים? מי שיודעת? כי אגוז בגימטריה? חטא. סליחה. לא אוכלים אגוזים משתי סיבות. שנייה. לא, אין בעיה. אני לא יודעת על שבת. אני יודעת שבראש השנה וערב יום כיפור לא אוכלים אגוזים, גם כי בגימטריה אגוז זה חטא, וגם, אוקיי, תודה רבה לך, מעולה. אמרנו שאנחנו לומדות על הנפש האלוקית, ובעיקר אנחנו מתמקדות בנפש הבהמית. יהודי מאחד בעולם שני כתבים, לכן צריך להכיל בתוכו שתי נפשות הופכיות.
מערכת יחסים עם הקדוש ברוך הוא, זה מה שאנחנו מנהלים בחיים שלנו, כאשר אנחנו רוצים להגיע לקשר אמיתי עם הקדוש ברוך הוא. אמרנו שהאלוקית היא זוגית, היא עושה רק מה שהשם רוצה. הבהמית היא במרכז, מרוכזת באני שלי, נכון? אמרנו שהבהמית היא רגשית, היא מחוברת למציאות, היא איתנו, היא אותנו יום יום, היא הולכת איתנו, מנהלת אותנו. ודיברנו על הסיטרא האחרא. הבחינה שלנו, שדיברנו על זה בשבוע שעבר, מהיכן אני פועלת? האם אני פועלת מהצד של הקדושה, או האם אני פועלת מהצד השני? אם אני פועלת מהצד של הקדושה, אני תמיד אהיה, אם אני פועלת גם בזוגיות מהצד של הקדושה, אני תמיד אהיה למען הצורך של השני. אם אני פועלת מהצד של הנפש הבהמית, זה כל הזמן אני אחפש את עצמי. איפה אני? איפה אני בתמונה? מה איתי? מה יהיה איתי? ועל זה דיברנו גם כן, ואני ממשיכה הלאה. אם נסתכל על התמונה, אנחנו נראה פה אגוז. האגוז הזה, כשהוא על העץ, יש לו קליפה ירוקה, בפנים יש את הקליפה חומה שאנחנו מכירים, ובפנים יש עוד קליפה. יש את כל החוצצים שיש בתוך האגוז. 3 קליפות יש באגוז. אם נשים לב, מי עוזר לקליפה הזו לגדול? העץ. העץ שולח ויטמינים ונוזלים לתוך הקליפה. אבל באיזה מידה? מצומצמת. כמה שהקליפה, את מירב המאמצים של העץ, הוא משקיע בפרי. כדי שהפרי יהיה מתוק, כדי שהפרי יהיה איכותי. הקליפה היא נבראת על ידי העץ, כמובן על ידי הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לעץ את הכוח הזה. היא נבראת, העץ מזין את הקליפה. העץ מקיים את הקליפה, אבל הוא מקיים את הקליפה במידה מסוימת, לא במידה מלאה כמו בפרי, ולכן יוצא לי פרי וקליפה. האם צריך את הקליפה? כן. הקליפה היא מגנה על הפרי, הקליפה היא גורמת שבעלי חיים לא יאכלו את האגוז הזה, שהוא יהיה שמור בשבילנו. אז אנחנו צריכים את הקליפה. אבל תמיד אנחנו מדברים על זה שצריך להוריד את הקליפות מהחיים שלנו. אז איזה קליפות צריך להוריד מהחיים שלנו? להוריד או לא להוריד? אז בואו נראה. חברות יקרות, אנחנו עוד מעט נדבר על איזה קליפות מנהלות לנו את החיים, ואיפה זה פוגש אותנו. אבל בואו נבין, קליפה משל עצמה, הקדוש ברוך הוא ברא אותה. הקדוש ברוך הוא מהווה אותה, הקליפה בנפש שלנו. הקליפה בעץ, אנחנו הבנו, אבל הקליפה בנפש שלנו, מה המטרה שלה? למה? קודם כל, מי שיש לכם מושג, מה היא תהיה הקליפה בנפש? איך היא נקראת? איזה קליפה יש לנו? הקליפה שהכי מקשה לנו על החיים. אגו, מי אמרה? 10 נקודות. אגו. האגו זה הקליפה של חיינו. מה האגו עושה? מחזיר אותי כל הזמן לאני. האגו לוקח אותי כל הזמן לאיפה אני. הנה מבטלים אותי. הנה לא רואים אותי. הנה לא שמו לב למה אני הבאתי. התייחסו לכולם, אליי לא התייחסו. איפה אני? זה האגו. אז אולי היה אפשר לוותר על האגו. מי אמר שצריך אגו? מה אתם אומרים? אם היינו בלי אגו, איך היינו נראים?
יותר טובים? צריך במינון. למה צריך במינון? כי זה שומר עלינו. מכבד את עצמך. סוג של הכרה. ערך עצמי, אני קוראת. נכון. נכון. אוקיי. יפה, התחלה טובה. בנות, שימו לב. בנות יקרות, אם לא היה לנו אגו, מה קורה לבן אדם שאין אגו? אין לו עמוד שדרה. אין לו מוטיבציה, בנות, שנייה, אין לו מוטיבציה, בעל שלא היה לו אגו, בואו ניקח דוגמה כזאת, אולי הייתם חולמות על זה, אבל בואו תראו מה היה קורה. בעל בלי אגו, הוא אדם שלא יכול לקחת אחריות על אישה ולהתחתן איתה. בעל בלי אגו הוא אדם שהוא בלי אגו הוא אדם שאין לו שום מקום של אני שווה משהו. אדם שהוא חושב שהוא אפס, הוא לא אדם שיכול למצות את פוטנציאל חייו. הקדוש ברוך הוא היה חייב להטביע בנו קליפות. הקדוש ברוך הוא היה חייב להכניס לתוכנו איזשהו מוטיב של אגו, שיהיה לי כן אני. לא רק שיהיה לי אני, שהאני שלי יהיה זוגי. מה הכוונה? שכאשר אני אבחן את הקשר שלי, יהיה לי גאווה שבעלי מצליח. זה האגו שלי. יהיה לי שמחה שהילד שלי גודל יותר ממני. מאיפה זה בא? זה בא מהאגו. האגו שהוא לא חוצץ, הוא בסדר. כאשר הקליפה של האגוז מתחילה לחצוץ בינינו, זה כבר חונק את הגרון, זה כבר לא טעים. כאשר הקליפה, אותה חציצה, אותו אגו, אז מה אמרנו? צריך אגו. הקליפה זה אגו. צריך אגו. אממה, אסור שהאגו הזה יהפוך להיות העיקר. כל עוד האגו הזה הוא במינון מסוים שנותן לי יכולת להתחבר לבעלי, כי אני שווה משהו, נותן לי יכולת לעשות עם החיים פעולות יצרניות כאלו אחרות, להשפיע, להעיר, לעשות. זה מגיע ממקום שיש אגו, אבל אותו אגו חייב להיות לא בחציצה עם השני. אני אספר לכם סיפור אמיתי שאני נתקלתי בו, באישה שהגיעה אליי, זה היה קשה לגלות את הפואנטה בקשר הזוגי שלה. אבל הנקודה איתה, זה שבעלה הצמיח כנפיים הרבה מעבר למה שהיא חלמה. היא רצתה שהוא יעבוד, אבל שלא יעוף על עצמו. שישאר קצת קטן ממני. וזה כבר האגו החוצץ. האגו המפרגן ייתן לבן הזוג לצמוח, לגדול, להיות הכי טוב שלו, להביא את עצמו למיצוי הפוטנציאל המלא שלו. אם יש מצב של הקטנה, איזושהי הקטנה, זאת אומרת שהאגו לא מאוזן, זה לא שאין לזה תקנה, יש לזה עבודה, אנחנו כל החיים בעבודה. הכל בסדר, אין מה להיבהל, זה דבר שהוא ניתן לעבוד עליו, אבל כל הרעיון וההבנה היא שאגו חייב להיות, קליפה צריכה להיות. הקדוש ברוך הוא מחיה את הקליפות האלו, הקדוש ברוך הוא נותן להם כוח, כמו הקליפות של האגוז, ואם נראה אצל האגוז, באגוז יש 3 קליפות, יש את הקליפה הירוקה, יש את הקליפה שעוטפת את הפרי, ויש את הקליפה בתוך הפרי, החוצצת. 3 קליפות.
ובנפש שלנו יש גם 3 קליפות הטמעות. גם לנו יש ג' קליפות הטמעות על הנפש שלנו. בנות, אותם קליפות שמפריעות לנו לייצר קשר, הקליפות האלה שגורמות לנו שהמטרה מתפספסת. אני כבר לא במטרה. אני מחוץ למטרה. ואם איבדתי את המטרה, והקליפה מתחילה להפריע לי באמצע, זה אומר שאני לא ממוקדת, ואני לא נמצאת במקום של הפרי. אני רוצה לתת לכם רק דוגמה קטנה. היה לי בחור שהיה סובל מחרדות, גבר, בעל, שהיה סובל מחרדות. ואשתו, הם הגיעו ביחד לטיפול זוגי, החרדות שלו הציקו ממש לקשר הזוגי. זה היה מעיק, זה היה לא בריא, והפך להיות יותר ויותר אובססיבי, הוא דרש יותר תשומת לב בעניין הזה, ויותר תשומת לב, ובעצם מרכז הקשר שלהם הפך להיות מה? החרדות. זה אומר שבבוקר קמים, איך הרגשת בלילה? ישנת טוב, לא ישנת טוב. בצהריים, טלפון, הרגשת טוב, לא הרגשת טוב. בלילה, שוב פעם. היא מרגיעה אותו לפני שהוא ישן, ואז הוא נרדם, והוא לא נרדם, והוא מתעורר, ותכיני לי כוס תה, וזה היה ניהול הקשר כל הזמן. והיא הגיעה, כמובן מה? עייפה, נפשית, פיזית, מרגישה שהיא לא נמצאת בקשר בריא, הילדים חשים את המצוקה הזאת, ואז שאלתי אותה, ממתי זה התחיל? והתברר שזה התחיל מהרגע שהילד השני נולד. מהרגע שהילד השני נולד, היא הפכה להיות יותר ויותר עסוקה. מה הוא ייצר? קליפה. הקליפה שלו התחילה להתעבות. כי מה הוא רצה? קשר. הוא רצה קשר. הוא רצה לדבר. הוא רצה תשומת לב. במילים פשוטות. מה הוא עשה? אנחנו יודעות שאין חרדה שנולדת סתם. אנחנו במודע או שלא במודע, ורוב הפעמים זה לא במודע, כי כל בן אדם שמגיע לטפל בחרדות, הוא אומר, קחי ממני את החרדות האלה. מי רוצה חרדות? ואז אני לפעמים צריכה להגיד, אבל אולי את בוחרת בזה? והיא מסתכלת עליי, אומרת לי, על מה את מדברת? אני בוחרת בחרדות? בשביל זה אני באה לפה לשלם לך כסף, אני בוחרת בחרדות. אז כן, צר לי להגיד את זה, ואני אסביר לכם, ופה בשיעור זה טיפול גם בחרדות. כי ברגע שיש לי עניין בתת מודע, יש לי ניצוץ, יש לי משהו שאני מרוויחה בהתנהלות הזאת, לפעמים אנשים לא יודעים מה הם מרוויחים, צריך לחפש את זה, כן? לפעמים זה מאוד ברור. אבל ברגע שאני מרוויחה משהו מההתנהלות הזאת, אני הופכת את זה ואני משמנת את זה. וזה לא נגמר. וזה לא נגמר. ושוב יהיה לה דלקת שתן וחוזרת לדלקות שתן וחוזרת דלקות שתן וחוזרת. מה קרה? הרבה פעמים זה משהו נפשי. הרבה פעמים זה איזשהו מתח שמתרכז. שאני מייצרת לעצמי, שוב אמרתי, זה לא במודע, אם זה היה במודע זה היה הרבה יותר פשוט, אבל זה הרבה פעמים לא במודע, אנחנו נותנים לקליפה מקום. הרי אם נדבר על חרדה, מהי חרדה? היא כלום, נכון? היא אוויר, מה זה חרדה? זה פחד שאין בו ממש. אם בחרדה, אם בפחד יש ממש, אז זה לא חרדה. זאת אומרת, אם עכשיו יש הזקה, ואני עכשיו נכנסת לחדר, בסדר, אני במצב תקין. אבל אם אני ממשיכה לרעוד שעה אחרי שההזקה הסתיימה, זה כבר לא רלוונטי, נכון?
זאת אומרת שבפחד הזה אין ממש. אני ייצרתי את הפחד, אני מעבה אותו, אני משמנת אותו, אני הופכת את הקליפה לקליפה שהיא בעצם כל חיי. ואז מה אני עושה? אני בעצם כל החיים מתמודדת עם קליפה, אני לא מגיעה לפרי. אני לא מגיעה לקשר הזוגי. במקום להגיע לאשתו, למקום הטוב שבה, לפרי שיש בה, לפרי שיש בו, הם כל הזמן מתעסקים במעטפת הזאת, שלא נותנת להם להגיע אל הלב, אחד של השני. אז אמנם היא נותנת לו את הלב, היא שואלת אותו 10 פעמים ביום, מה שלומך? אבל בואו אני אגלה לכם סוד, היא לא עוזרת לו. היא עוזרת לו לייצר שכבה עבה יותר, היא לא עוזרת לו. וזה הנקודה. למה צריך לפעמים להתייעץ? כי בייעוץ, קודם כל תסירי את זה מתוך הקשר הזוגי. צריך להפוך את זה למשהו אחר, למשהו מקצועי. זה על קצה המזלג, נתתי רק דוגמה, איך אנחנו הופכים קליפה למשהו עיקרי. והקליפה הזאת היא בעצם מלווה אותנו בחיים שלנו, בהמון מקרים, ובהרבה מישורים, ובהרבה פעמים שאנחנו הופכים משהו שהוא תפל ללב של חיינו, לעיקר. עכשיו אני רוצה אוטו, ואני צריכה את הרכב, אבל זה מעסיק אותי יום ולילה, וכל ויכוח עם הבעל, זה יגיע לרכב שאני לא קיבלתי, ואני הופכת את זה לאיש הוא הכי גדול. זה תהיה הקליפה שלי. זה תהיה הקליפה שאני מעבה ומעבה ומעבה ומייצרת לעצמי בעיה שאני לא נוגעת בלב אחד של השני. והיום אני אביא לכם גם כמה רעיונות, כמה כללים, כמה כלים, איך לגעת בלב וקצת לדלג על הקליפה המעיקה הזאת שהיא מלווה כל אחת מאיתנו. שלא נחשוב שזה רק אצלה. כל אחת יכולה לנסות לראות באיזה קליפה היא נמצאת. מה זה אומר? מה המוטיב המרכזי שמנהל לי את החיים, שעליו איתו אני קמה ואיתו אני יושנת? האם זה נכון? האם זה נכון שאני צריכה לדאוג מזה כל היום? האם זה נכון שזה צריך למלא לי את החיים כל היום? או אולי זה קליפה שאפשר להסיר ולחיות. בכלל לא בטוח שאני צריכה אותה איתי כל היום. הרבה פעמים אנחנו חושבים שהדאגה תוריד מאיתנו את הבעיה, היא לא מורידה שום בעיה, דאגה, היא רק מוסיפה, כן? אז כל אחת תחשוב איזה קליפה מנהלת לה את החיים, והאם זה נכון שהיא משמרת אותה, ושהיא משמנת אותה. אפילו תכתבו לכם את זה במחברת. מה הקליפה שאני משמנת ומשמרת, ואני מנהלת את עצמי סביבה? האם אני יכולה לפצח אותה, ולהניח אותה רגע בצד? אחת מהקליפות הכי קשות בזוגיות היא כעס. בעל התניא אומר לנו, שימו לב למילים שביחזקאל, רוח שערה, ענן גדול ואש מתלקחת. אש. רוח שערה בחינת גסות הרוח, דחף פראי ואז שמנתק מהקדושה. הקליפה הראשונה היא אותה קליפה של כעס, של רוח שערה, של אימפולסיביות, שאני רוצה משהו ואני לא רואה אף אחד, שכל העולם ישרף, אני עכשיו צריכה להגיע לאיפה שאני רציתי, גם אם זה בחשבון של מישהו, וגם אם עכשיו אתה תישאר בבית פגוע, לא אכפת לי, אני נמצאת בדחף שמנתק אותי מהקדושה, מהאנשים סביבי, מהקשר. ספירה, קליפה ראשונה, הקליפה השנייה, ענן גדול, העלם ואחירות,
שמחשיכים את האור האלוקי. הענן זה הרוח. הענן זו אותה הוללות והתפארות, ואני אסביר. בבית שיש העלם, מה זה העלם? אני לא רואה את השני. אני מתנכרת לשני. אני רואה את עצמי, את האני שלי. ברגע שאני מתעלמת, יש אחירות. הקשר הוא לא נכיר, הוא אחור. וברגע שיש אחירות, זה מחשיך את האור האלוקי. הדברים האלה באים מהוללות, ואני אגיד לכם משהו. הוללות זה אותה ליצנות שגם לא יכולה להיות בתוך קשר זוגי. מותר לצחוק, צריך לצחוק, ותצחקו הרבה. אבל לא ליצנות אחד על השני. בטח לא ליצנות ליד אחרים. אבל ליצנות, ציניות, כל התחום הזה שמאחיר את האווירה, כל התחום הזה שגורם לשני להרגיש אחור, לא יכול להיות בקשר זוגי, והוא מסוכן. ואנחנו מגיעים לשלישי. הנקודה השלישית זה אש מתלקחת, להט ותאווה יוקדת לדברים אסורים. אני רק אומר ששלושת הדברים האלה הם מקור כל הדברים האסורים בתכלית, באכילת מאכלות אסורות, עריות, עבודה זרה וכדומה. כשאנחנו מדברים על ג' קליפות הטמעות, אתם יכולות לצלם את זה, מי שאני רואה שאתם מצלמות. אכילת בנות, כשאנחנו מדברים על ג' קליפות הטמעות, זה בעצם לעטוף את עצמי בקליפות. מה זה עבודה זרה? מה זה עבודה זרה היום? היום יש עבודה זרה? מישהו משתחווה לפסל? רשתות חברתיות זה עבודה זרה. כל התמכרות היא עבודה זרה. כל התמכרות, מה היא עושה? מנתקת אותי מהקשר. כל התמכרות היא לא בריאה. אין התמכרות בריאה, אין דבר כזה. גם התמכרות לטוב היא לא בריאה, כן? בוא, גם בזה, הכל צריך להיות במידה ובמשורה. גם אצל אברהם אבינו שהיה איש חסד, היה צריך אישה כמו שרה, שהיא תהיה גבורה, והיא תנתב את הקשר הזה, את החסד הזה. אם לא, יוצא ישמעאל, כדי שיוולד יצחק, צריך את שרה. זאת אומרת, אין דבר בעולם שהוא בלי הגבלה, חוץ מהקדוש ברוך הוא. הכל הוא מוגבל בעולם, הכל, רק הוא בלי גבול. ולכן, בתוך העולם המוגבל שלנו, כשאנחנו מדברים על קליפות, ונתנו דוגמה לקליפה שמאכירה אווירה, אבל מה היא טריקית? מה אני אעשה שיש לי חרדות? אני אשם? אני בחרתי בזה? את יודעת אצל איזה אמא גדלתי? וכולי וכולי, זה תמיד יושב בסוף על ההורים, נכון? אז תמיד בסוף יש על מי להפיל את זה, אבל אני לא אשם. זה לא משנה מי אשם. היום יושבות פה, ברוך השם, 100 נשים שהן ברות בחירה. ועל הבחירה הזאת אנחנו צריכות לדבר. על הבחירה הזאת. למה צריך לדבר על הבחירה? כי כמו שאמרנו, העולם שלנו מלא בפיתויים ובדברים גשמיים. וזה טריקי. והפיתויים הם גם בתוך הקשר, גם פייסבוק וכל הרשתות החברתיות, הם פה, הם מונחות לפנייך. ואולי אפילו אני מתפרנסת מזה. אז מה? גם לפרנסה יש גבול, יש שעות. גם לפרנסה, האם אני צריכה לפרסם כל מה שקורה לי בחיים, או אני צריכה לבחור מה נכון לפרסם בתוך הרשת החברתית. מי שכבר נמצאת בה, מי שלא חייבת להיות בה, שלא תהיה בה. אבל אם אני נמצאת בה ואני מתפרנסת ממנה, אני צריכה להגביל אותה.
אני צריכה גם לבחור מה להכניס, האם זה נכון להכניס כל הצלחה של הילדים שלי, האם זה בריא לילדים שלי? לא. ואם זה לא בריא לילדים שלי, אז למה אני מכניסה אותם? הם לא חייבים לעזור לי בפרנסה, הם לא בשביל זה באו לעולם. צריך להיות עם איזשהם הגנות והבנה שהעולם הזה הוא מאוד מאוד נכלולי, הוא מאוד מתוחכם, והיצר הרע הזה כל הזמן שואף מה לעשות לנו? להוריד אותנו למטה. בואו ניקח דוגמה קלאסית של דבר שהוא אגוז, והוא יכול לעלות אותנו, להוריד אותנו. ממון. מה אומר לנו האור החיים הקדוש? מה זה ממון בגימטריה? סולם. למה סולם? או שזה יעלה אותך, או שזה יוריד אותך. או שעם הממון הזה אתה יכול לעשות הרבה דברים טובים, ומאחלת פה לכולם שיהיה פרנסה בשפע גדול, שיהיה לכם לתת לילדים שלכם כל מה שאתם רוצים בהרחבה בעזרת השם. יחד עם זה, ממון זה סכנה. זה יכול להפיל אותך עד באר שחת. זה יכול לפתוח לך את כל הרצונות, את כל התאוות שבעולם. ולכן, המדד, עד כמה אני צריך שימו לב, מי מסתבך בכספים? אנשים שיש להם הרבה כספים. נכון? והם ימשיכו לאבד את עצמם לדעת על הכסף הזה. למה? לא, כי הם לא יכולים לסבוע, כי זה ממכר. ואותו דבר, כל דבר שממכר אותנו בחיים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז מצד אחד אני צריכה את הקליפה. מהי הקליפה? האגו. מצד שני, אני צריכה כל הזמן מדד עד כמה זה הופך להיות אצלי העיקר. עד כמה זה עיקר חיי. או שאני משאירה את זה כקליפה, או שאני מצליחה לשבור את זה. ואת זה אנחנו אומרים כל יום בתפילה. ולמלשינים אל תהי תקווה, וכל הזדים כרגע יובדו, וכל אויביך וכל שונאיך מהרה יקרתו, ולכות הרישה מהרה, תעקר ותשבר ותמגר. מסבירה לנו תורת החסידות, זה 3 מושגים לשבירת ג' קליפות הטמעות. לשבור, למגר ולעקר. עכשיו מגיעה מילה נוספת, ותכניע. מה זה ותכניע? בנות, יש קליפה נוספת. הקליפה הזאת נמצאת על האגוז, על השקד. אם אני אכניס את השקד למים, מה יקרה לו? אני אקבל שקד מולבן. הקליפה החומה, שאני יכולה גם לאכול אותה והיא גם בריאה, תרד. ואני אקבל שקד מולבן. מהי הקליפה הזאת? קליפה שאני יכולה לבחור אם לאכול אותה או לא לאכול אותה. אני צריכה לדעת. בחסידות בנות זה רק משל כל האגוזים, כן? יש לנו קליפה נוספת. הקליפה הזאת נקראת קליפת נוגה. זה קליפה שהיא דקה. לפעמים אני צריכה אותה, לפעמים אני צריכה להוריד אותה. אבל לפעמים היא גם אכילה, וזה בסדר אם אכלתי אותה. כמו הכוס מים הזה. הכוס מים הזה זה קליפת נוגה. בחרתי לשתות אותו, כדי שאני אוכל למסור שיעור, אז עוד יותר, זה עולה לקדושה, ובטח שכשעשיתי ברכה, ואתם עניתם אמן, זה עלה לקדושה. מה קרה לזה? דבר שהוא סתמי, שהוא פרווה. דבר שהוא סתמי, דבר שהוא פרווה, כל דבר שהוא כשר, אין בעיה, אני יכולה לאכול תפוח. אני רק צריכה לדעת איך לאכול את התפוח. את יכולה לנסוע עם בעלך לטיול וליהנות
שום בעיה, תהני. הקדוש ברוך הוא הביא לעולם הזה דברים גשמיים, תהני מהם, לבריאות. תעשי אותם בצורה הנכונה, בקדושה הנכונה, בדרך הנכונה, בדרך שתחבר אתכם, בדרך שלא תשים קליפה בין האגוזים, שלא תפריד אתכם. ואני חייבת לומר את זה, בקיץ החם הזה והלוהט, שאנחנו לפעמים, אני רואה זוגות שיוצאים לחופש ולא בודקים, האם החופש הזה הולך להעלות לנו את הקשר או להוריד לנו את הקשר. הבחירה בין לעלות או לרדת, אמרתי, בידיים שלי זה קליפת נוגה, לצאת לחופש זה מותר. אין בעיה, זה כשר, אפשר לצאת. המקום כשר, כן. תבדקי שאת יוצאת עם החברה הנכונה, תבדקי שאת יוצאת למקום שהוא כשר, למקום שאת לא מביאה סיכונים לתוך הזוגיות שלך, וכל אחת פה יכולה להבין לבד, אני לא צריכה לנקוט בדוגמאות. אנחנו בעלות הבחירה, אנחנו בעלות הבחירה איזה בית אנחנו מנהלות. אני תמיד נותנת את הדוגמה הזאת בשיעור טהרת המשפחה, של זוגות צעירים שרק מתחתנים, ויוצאים ביחד לחופש. אז זה נחמד, נכון? אנחנו 3 חברים, הם למדו ביחד, אנחנו מכירות, יאללה סבבה, יוצאים לחופש. לא תמיד זה מתאים. הרבה פעמים זה בכלל לא נכון. הרבה פעמים זה ממש לא יוסיף לקשר שלכם אהבה. זה רק יוסיף השוואות ומתח וסטרס. מעבר לזה, את המטרה שלשמה יצאת לנופש, להשתחרר, להירגע, לאהוב, פספסת. ובאמת שאני רוויית דוגמאות בתחום הזה, אבל זה לא להיום. אני רוצה לדבר, אני רק אפתח בשאלה, ואת זה אני אשאיר לשבוע הבא, ואני אמשיך במשהו חשוב. ואם אכלתי קליפה, ואם אדם חטא בגילוי עריות, בעבודה זרה, ברצח, מה זה רצח? ביקורת רצחנית, ביקורת פוגעת. מה דינו? התשובה הזאת יענה לנו בעל התניא בפרק ז' בשבוע הבא. אבל היום הבטחתי לכם כמה כלים, שאני מרגישה צורך לחבר לתוך הנושא הזה, כי אנחנו בחופש, וחלק מהחופש הזה אנחנו גם עייפים, נכון? אנחנו מה זה עייפים? אז כשהגוף שלנו עייף, אנחנו בסכנה הכי גדולה ליפול לגמל קליפות עצמיות. למה? כשהגוף שלנו עייף, הכל יכול לפגוע בו, נכון? אומרים לנו, כשהגוף שלך עייף, חיידקים יכול. קר לכם? לי אין אופציה, תבקשי ממעיין. כשהגוף שלנו, אני אתן לכם היום באמת כמה כללים, אני רוצה שתלכו איתם הביתה, שהם מדהימים בעיניי. כשהגוף שלנו עייף זה קל, מה עושים? הולכים לישון. כשהנשמה שלנו עייפה, אם זה אחרי מאמץ, השקעת בילדים, הכנת להם, סידרת להם, עשית דברים שדרשו ממך מאמץ נפשי, זה מובן, זה עייפות חיובית. אבל מה קורה ביום שיש לי? כשהנפש שלי עייפה ללא חיות, כשהנפש שלי ללא עניין, מה אז עושים? את לא מוצאת עניין, את לא מאמינה שהקשר הזה יכול להתפתח, את לא מאמינה שאת בעליך תצליחי לשנות, את לא מצליחה שאת הילד הזה תצליחי לשנות, העבודה הזאת עוד פעם לחזור לאותה עבודה עוד חודש, לא רואה את עצמי שם, כל אחת והעייפות שלה. מה לעשות כשהחיות לא נמצאת? אין שם חיות, אין חיות בקשר, אין חיות
לפעמים גם בקשר עם הקדוש ברוך הוא. פתאום אני מרגישה שאני לא חיה את אותה תחושה כמו שהרגשתי. אני פתאום מרגישה שאני לא באותה התלהבות, באותו רגש, גם לא עם הילדים, גם לא עם הבעל, גם לא עם עצמי. זה דבר שקורה. אבל זה הרגע שאם את ערנית, את תחסכי מעצמך בעיות. למה? כי לרגע הזה מחכה הנפש הבהמית. את בלי כוחות, היא שועטת עלייך. היא משתלטת לך על הכל. אז מה עושים? כדי לא לתת לה להשתלט. מכניסים נפש אלוקית. אז בואו נראה איך מכניסים נפש אלוקית. אז שלמה המלך, החכם מכל אדם, אומר לנו כך, מים קרים על נפש עייפה, ושמועה טובה מארץ מרחק. מה אומר לנו שלמה המלך? כשהנפש עייפה, שימו מים קרים על הנפש העייפה הזאת. מה זה מים קרים? יש לכם רעיון מה זה מים קרים? רענון אולי. מה זה הרענון הזה? אז אני אתן לכם 6 דברים שזה מים קרים. הנקודה הראשונה שאומר לנו שמעון, רבי שמעון בר יוחאי, שמעון הצדיק, רבי שמעון בר יוחאי, שאומר לנו, מה הם מים קרים? נחת רוח. והוא מסביר, מה זה נחת רוח? נחת רוח מסביר לנו שמעון הצדיק, רבי שמעון בר יוחאי, זה שמועה טובה. ברגע שאת שומעת שמועה טובה, את מתעוררת. מה קורה לך שאת בבית, את בבאסה, את במתח, פתאום אומרים לך משהו טוב, את מקבלת כוחות, את יכולה להפוך את הבית, להכין את כל העולם. מה קרה לי? קיבלתי שמועה טובה, ורבי שמעון יושב עם התלמידים שלו, ואומר להם, תראו שנקבל עכשיו סימן. פתאום נכנסו ואמרו לו שאשתו עברייה. אמרו לו שאשתו עברייה, אמר, הנה קיבלנו סימן מהשמיים, שמה שהאדם צריך, כדי שיהיה לו מים חיים, כדי שיהיה לו נחת רוח, זה שמועה טובה. אוקיי, שמועה טובה זה מצוין. מה הבעיה בשמועה טובה? לא, יפה, לא תמיד. שמועה טובה לא תלויה בי, נכון? שמועה טובה זה מה אני אשמע, מישהו שישמיע לי שמועה טובה. אז מה אני צריכה? אני צריכה מישהו שישמיע שמועה טובה. מי מתחייב לי לזה? כולנו רוצים הרי בשורות טובות, לזה אנחנו מייחלים, ובעזרת השם נשמע בשורות טובות בקרוב, שכל החטופים שלנו יחזרו הביתה בבריאים ושלמים, וכל החיילים שלנו יחזרו הביתה בריאים ושלמים. אבל בנות, מה עושים? מה עושים כשהשמועה הטובה היא לא בשליטתנו? כאן מסביר לנו רבי שמעון ואומר לנו, הנקודה הראשונה שצריך לעשות, בנות, וזה תלוי בנו, זה בידיים שלנו, בנות, ואני לא יודעת אם יש פה מישהו שתצביע מישהי שאף פעם לא קרה לה, שהיא הרגישה שהיא ריקה מבפנים, שאין לה חיות, שאין לה אנרגיה, היא צריכה מישהו שינענע אותה. אין לה תמיד מישהו שינענע אותך. אני אתן לכם עכשיו, כמו שאמרתי, 6 דברים שאת תנענעי את עצמך. אז הנקודה הראשונה היא, תכניסי משהו חדש לחיים שלך. משהו שובר שגרה. משהו של התבוננות חדשה, לימוד חדש, עשייה חדשה, לכי תלמדי קורס חדש, לכי תעשי משהו חדש. אל תשארו בסטטיות הזאת, בסטטיות המסוכנת הזאת. אז הדבר הראשון, משהו שובר שגרה. לא יודעת, סי לטיול על הירח. סי לטיול, תעשי משהו, זה מה זה שובר שגרה, נכון? למה אני עושה את זה כל חודשיים? משהו שינענע ויוציא אותך כרגע הזה מהמקום. זה הנקודה הראשונה. נקודה שנייה. הנקודה השנייה היא,
שני את האופן שבו את רואה את העולם, ואני רוצה להסביר את זה, אנחנו לומדות הרבה תניה, והרבה חסידות. מה שאנחנו עושות, אנחנו משנות את הראייה שלנו לעולם. במקום לראות עולם שהוא גשמי, אנחנו פתאום רואים עולם רב-מימדי. אנחנו כבר לא רואים בן אדם, רק אדם. אנחנו מבינים שיש שם הרבה עומק. את העומק הזה, זה מה שאנחנו מלמדים. זה מה שאנחנו לומדות פה ביחד כל הזמן. אבל להסתכל על העולם באופן אחר, בנות, זה בחירה. ואם אני צריכה עזרה בזה, בשביל זה יש משפיעה. בשביל זה יש חברה טובה. מישהי שתעזור לי להסתכל על הסיפור הזה, שמפיל אותי בצורה מחודשת. יש לך ילד שאת לא מצליחה לשבור את הקליפה ביניכם. יש שם קליפה ואת לא מצליחה לשנות את הכיוון של ההסתכלות. לא עבד, נכון? עד עכשיו לא עבד? עכשיו זה הזמן לשנות משהו בהסתכלות. אני אשנה משהו בהסתכלות, קודם כל אני אשתנה. אני אתן לכם דוגמה. אמרתי לאישה שהיא באה אליי עם קושי מאוד גדול שבעלה מעשן דברים, כל מיני דברים, וזה מאוד קשה לה, וכמובן זה משגע אותה. והיא כל היום הייתה במרדף אחריו. עם מי אתה יוצא עכשיו, מתי אתה חוזר, מתי אתה חוזר, עם מי אתה יוצא, עם מי אתה יוצא, כל היום הייתה במרדף. אמרתי לה, בואי נשנה כיוון. תעצרי, את לא המורה שלו, את לא אמא שלו. איך אני יכולה לשחרר? שחררי. זהו, תשני את הכיוון. מה יהיה איתו? השם יהיה איתו. זו לא הבעיה שלך. זה קשה, אני יודעת. אבל אנחנו חייבים בחיים להבין, שאם דבר לא עובד, ואני לא אשנה כיוון ראייה, זה ימשיך לא לעבוד. אני חייבת לעצור, זה לא הפתרון, צריך למצוא, להמשיך, בסדר? קודם כל, תברי את עצמך. קודם כל, את תשני כיוון, תשני הסתכלות, תרפאי את עצמך, תפסיקי להיות המורה שלו. את לא, אישה היא לא המורה של בעלה, היא לא מחנכת אותו, היא לא אחראית למעשיו, לא, אנחנו לא יכולים לקחת את כל זה עלינו, זה לא התפקיד שלנו גם, אוקיי? ואני מגיעה לנקודה השלישית. להתרחק כדי לחדש חיות ותענוג. יש לכם הסבר מה זה אומר? אוקיי, אז טהרת המשפחה זה דוגמה מצוינת, אבל כמו כל דבר בחיים, שכשאני שבעה ממנו, אז הוא מפסיק לרגש אותי. לפעמים צריך להתרחק, אנחנו יודעים שתענוג, הרי הרבה זוגות, אני שומעת הרבה את הטענה של זוגות צעירים, אבל אנחנו רוצים יותר קרבה, ואסור, אמר טהרת המשפחה, אנחנו רוצים יותר קרבה, ואנחנו רוצים קרבה כשאסור, אז אנחנו יודעים שתענוג זה אותיות עונג, וזה אותיות נגע. בנגע זה אותם אותיות. נגיעה אסורה, נגיעה יכולה להיות תענוג, יכולה להיות נגע. ובכלל, כאן זה מקום מחודש, לא רק בטהרת המשפחה. אפילו עם ישראל, הם היו רגילים לבאר של מרים, כל הזמן היה להם מים. הם לא ראו בזה איזה חידוש, היה מים. את כל יום מודה על המים שיש בברז? את חושבת, וואי, לסבתא שלי לא היה מים בברז, היא הייתה מביאה מהבאר, אנחנו לא עושות את זה, נכון? פתאום יום אחד, יש הפסקת מים. 3 שעות. ואז מחזירים לך את המים, ואת שופכת מים על כל הסלון. איזה כיף פתאום לשפוך מים. מה קרה? נהיה תענוג מהמים. למה? כי לקחו לי את זה. התרחקתי מהמים. פשוט. עם ישראל לקחו להם את המים. מרים לא היה באר מרים. פתאום הם מים.
פתאום הם מברכים ומודים ומוכירים את הדבר הפשוט הזה שאין כמוהו, מים. גם בסוכות אנחנו מברכים על ניסוך המים, כי מה יש במים? צמאון. מה אנחנו רוצים כדי לרגש, כדי לחיות? צמאון. אנחנו צריכים את אותו צמא, את אותה תשוקה. בטהרת המשפחה זה התשוקה של להתקרב אחד לשני, כדי שאחר כך בזמן הקרבה תהיה קרבה אמיתית. הקרבה האמיתית שיכולה להיות רק כאשר מתרחקים בזמן שצריך להתרחק. כמו שהרבי אמר, אם מתקרבים בזמן הריחוק, אז בזמן הקירוב מתרחקים. וההפך, כמובן, קורה באותה מידה. אז זה הדבר השלישי. הרבה פעמים את עושה מאותו דבר לאותו דבר, את מרגישה שחוקה, תעצרי את זה. לכן כמה טוב שיש למורים שלנו חופש. נכון המורות? מבסוטיות. כמה טוב שיש לילדים שלנו קצת חופש. לתת להם להתרגש מהדף החדש. מה קורה לכל ילד יום לפני תחילת השנה? הוא מחזיק את המחברת החדשה, והוא רוצה להאמין שזה דף חדש ושנה חדשה, והפעם הוא יצליח, והפעם יהיה טוב. זה בדיוק מה שעושה. אז גם בחיים שלנו, גם אם את לא מורה, ואין לך את החודשיים האלה, תעשי לעצמך משהו שהוא התחדשות. תרענני את עצמך כדי להבריא. ויש לנו נקודה רביעית, והנקודה הרביעית, אני אגיד את הדברים קצת מהר, כי השעה מאוחרת. הנקודה הרביעית זה ללמוד לקבל ולהשפיע. ואני רוצה להסביר את זה. היה פעם אדם מאוד מאוד גבוה. רבי שמעון בר יוחאי מספר את זה. היה אדם מאוד מאוד גבוה. והחבר שלו רואה שהוא כל כך גבוה, שהוא לא יורד אל המים לשתות אותם. והוא הולך והוא קמל, הוא צמא. הוא לקח בעצמו כוס מים והתחיל לשתות לידו. אבל הוא לא למד את המסר. אז הוא ראה שהוא לא שותה. אז הוא לקח מים, כי הוא לא רצה לרדת אל הכוס ולשתות ממנה. אז הוא לקח מים והתחיל לזרוק עליו. אבל מה היה צריך לעשות? לפתוח את הפה, כדי שהמים יגיעו אליו. וגם את זה הוא לא עשה. אז מה קרה לו? התייבש. מה המשל הזה? מה רוצה מאיתנו רבי שמעון בר יוחאי? בחיים שלנו, אדם שרוצה רענון בחיים, צריך לדעת לקבל ולתת. מה אומר לנו המדרש? שלי, שלי ושלך, שלך, זו מידת סדום. מה זה שלי, שלי? מה ששלי, שלי, מה שאני יודע, לא רוצה לקבל מאף אחד. שלך, שלך. מה אכפת לי? לא רוצה לשמוע ממך. שלי, שלי ושלך, שלך, זו מידת סדום. אדם שלא לומד, מקבל ונותן, הוא אדם שמתייבש. אדם שיודע לקבל ולתת, לקבל ולתת, הוא הופך להיות חי. זה כלל זהב. זה כלל זהב. כי לדעת לקבל, זו תכונה שאנחנו אנשים היינו אמורות להיות הכי מקבל. בקבלה אישה היא מקבל, נכון? הבעל הוא המשפיע, אישה היא מקבל. אבל הכי קשה לנו לקבל. את מקבלת מתנה, מה את אומרת באותו רגע? לא בדיוק צריכה את זה. למה בזבזת עליי? בשביל מה הפרחים? לא חבל? לדעת לקבל ולדעת לתת. בנות יקרות, אני אומר את הדבר האחרון, נמשיך בשבוע הבא, בעזרת השם. יהיה, בעזרת השם יתברך. הדבר האחרון זה לדעת לקרר את היצר. לקרר את היצר. 5. לקרר את היצר, בנות יקרות. זה אותה תכונה שכל הזמן גורמת לנו להרגיש לא מספיק. לא מספיק לי,
זה לא מספיק, זה עוד לא זה, זה עוד לא זה. לפעמים צריך להגיד ליצר הזה, שב בלול, הכל בסדר. כי כל הציפיות, איך אומרים, ציפייה, שכחתי את הפתגם? לא. לא. רציתי משהו אחר, אבל בסדר? כגודל הציפיות, גודל האכזבות, אבל זה לא זה, יש ציפייה, משהו מחלת לב, אבל שכחתי את הפתגם. בכל מקרה, הרבה פעמים הציפייה מיותרת מעצמי, מהסביבה, מהבן שלי, אולי לא רלוונטית, אולי הבן שלי לא יכול להיות עורך דין, אולי לא. אולי הוא לא יכול. תקררי את עצמך. תוריד את הציפייה הזאת, זה קצת יעשה לך יותר טוב בחיים. בעלך לא יכול להיות מה שהוא לא, הוא יכול להיות מה שהוא. והרבה פעמים המקום הזה שאני רוצה דברים שהם לא רלוונטיים, גורמים לי לתסכול. הדבר האחרון, ואני בקושי אסביר, זה להתרחק מהכבוד. בנות, אנחנו יודעים כמה שהכבוד, אדם שרץ אחרי כבוד ושואף לכבוד, מרגיש כל הזמן מה? חסר. תמיד הוא ירגיש חסר. עד איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות. אדם שיכבד את הבריות, הכבוד בו יבוא. נתרחק מהכבוד. מה אנחנו עושות כשאנחנו מתרחקות מהכבוד? קצת מנמיכות את האגו. זוכרות את האגו? את אותה קליפה, להתרחק ממנה. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שנזכה שהנפש האלוקית שלנו תתלהט בחום, ובעזרת השם, מה את הבאת לנו? נשמת כל חי? לא, כף זין, מיום ראשון לכל אחד במתנה. איזה יופי, תודה רבה יקרה. אז אני רוצה להסביר, תודה רבה למאיה היקרה. היא מביאה לכם פה מתנה נפלאה. היא מביאה לכם מתנה נפלאה, פרק כ"ז בתהילים. זה פרק שאנחנו אומרים מראש חודש אלול, שזה יום ראשון. יום ראשון עד, בנות שנייה, עד שמיני עצרת, עד חג, עד סוכות, בסדר? אומרים את זה בשחרית, שנייה, בשחרית ובמנחה, אם אתם זוכרים את אותה חטופה שסיפרה, ספיר כהן שסיפרה את הסיפור המדהים שלה, שהיא לא ידעה בכלל לא תהילים ולא כלום, וחודש שלם, עד מראש חודש אלול, היא אמרה פרק כ"ז בתהילים פעמיים ביום, עד שהיא כבר למדה את זה ושיננה בעל פה, וכשהיא הייתה בחושך ובעלתה שהיא שעתה בו, זה מה שהחזיק אותה. והיא באמת השתחררה אחרי 50 יום, והיא יצאה והיא אמרה, זה הפרק שהחזיק אותי. בנות, זה פרק מלא אמונה, מלא ביטחון ומלא אשליך על השם יאהבך. י"ג מידות הרחמים. אני אספר לכם על הפרק הזה יותר בשבוע הבא, אבל תתחילו להגיד מיום ראשון, תודה מאיה, פעמיים ביום, תעבירו בבקשה, תעבירו לקבוצות מאחורה. ראשון, רגע, בנות, מראש חודש בוקר, ומזמור לתודה, תעמדו נגיד ביחד, מזמור לתודה.